וואו, איזה בית ספר. הגענו למזכרת בתיה. בית ספר מדהים. מקסים. שומר, סליחה. מה זה פה? למה הערת אותי? אתה יכול לפתוח לי? עורכים טקס לכבודי. כן, כן, גם לי כל יום עורכים טקס, כל יום. שומר, המנהלת מחכה לי, אני צריכה ללכת. את יודעת מה? אני אלך לעשות לי קפה, אני שנייה חוזר, אני פותח לך את השער. אבל... בכימיה, זה לא... שלום. ברוך בואך לתיכון מנכ"לית וייס על שם יצחק רבין. ציפינו לך. דורה, את יכולה לבוא בבקשה? דורה, המזכירה שלנו, תלווה אותך ותציג בפנייך את כל המגמות שלנו בשכבת הבוגרים, וכן גם תלמידנו הנבחר. הכנו עבורך סיור מודרך, בוא נעבור בין כל נציגי המגמות. So everybody, let's go! ככה היא מדברת תמיד? תלמידים לכיתות, תלמידים לכיתות, תלמידים לכיתות. נתחיל את ההרפתקה שלנו במגמת ערבית. אהלן וסהלן, תגידו אחריי. מה, זה לא כזה גבוה. לא קרה לנו כלום. אבל איפה שי? שי, איפה שי? שי! יואו, היא מתה! שי! למה? שי! היא הייתה כל כך קטנה. כל כך יפה. זה לא. אתם יכולים... כן, היציאה... בוא, כן, בוא. היא לא בטח. ערבית. אנחנו... כן, כן. היא מתה? לא, מה פתאום? אני לא מתה. יופי, גרייט, אחלה. בואו נמשיך למגמה הבאה. עכשיו אנחנו מגיעים למגמת פיזיקה. אנחנו מלמדים פה את החוק הרבה של ניוטון, אז לפי ההוכחה שכתבנו פה ושם, קל לראות כי אין קשר בין מקורות קוהרנטיים לפוטנציאל אלקטרומגנטי. שאלות? גור. תודה רבה, אנחנו... סליחה. לא פה, כי את יכולה פה, כן, כל... מישהו יכול להסביר לי מה זה? לא, פיזיקה, הם חכמים מדי לחומר, זה חומר, כאילו, החומר יותר מדי, הם יותר מתקדמים לחומר. פיזיקה, התלמידים פה מפגרים, נכשלים במבחנים. זאת מגמת ביולוגיה, זה המגמה של החכמים כזה. זאת המנכ"לית. מה תשמע, מנכ"לית? אנחנו מצטערים, אנחנו בדיוק באמצע ללכת לאיזה ביו-סיור קטן. את יודעת, אנחנו חייבים לחתוך. והאוכל למה? בשבילך. מישהו יכול להסביר מה קורה פה? חטפני, אסור לך לחתוך! חטפני, אסור לך לחתוך! ילדים, תחזרו אחריי! חטפני, אסור לך לחתוך!
מקסימה. איזה מקסימי. עכשיו הגענו למגמת מחשבים. יאי, מחשבים! את יודעת איך אומרים מחשב באנגלית? קומפיוטר! טוב תלמידים, אז שיעור שעבר ניסינו ללמוד מדולת פור. לא בדיוק הצלחתם, למרות שהיה ממש קל. אז בואו ננסה לדולת וואי, ואז לעשות את התרגילים. סוף סוף, כיתה למופת! איזה יופי! אתם ממשיכים את התרגילים? יופי, כל הכבוד. תלמידים פשוט נפלאים. אני אוכל לי משהו. שלום, יש לכם כרטיסי VIP? כן, כן. כן, כמה אתם? 3. 3? בואו. לעצור. יש נשק? לא, זה בית ספר. שם? על שם ברנקו. אני מצטער, אין לי אתכם פה. בואו. כנסו. וואו. כוס יין גברתי? אלכוהול? לא, זה לא, זונות? זה תיאטרון. בנים ובנות ביחד במיטה? זה לא פה, זה לא... קאט. מגמת כימיה. מכאן יצא הדורון הבא. זאת מגמת מחשבת ישראל, זאת מגמה חדשה כזאת בבית ספר, זה גאווה לבית ספר שלנו. מדהים, תראי. אבא שלך קופיקו, והשל קוקודם, ואתה חמור קטן בלום. בקר, צונע ומסכן, זקן, 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא משנה, לא, את לא צריכה לראות כל דבר. מה, את לא צריכה לראות כל דבר? אני רוצה לראות את זה. את לא צריכה לראות כל דבר. מה זה צריך להיות? זה לא צריך... כלום. קאט. זאת המגמה האחרונה, באמת. אני באמת שאני מסתכל... מגמה האחרונה, מגמת סוציולוגיה. אז זאת מגמת סוציולוגיה. סליחה, את יכולה למלא לי בבקשה גבר או אישה? אתה בצבע סגול? רגע, אני מאשרת צמיד באיזה גיל אחד? רגע, אבל ההורים שלך אחים? אז מתי אתה במיטה? איזה קבוצת משנה הכי השפיעה? אבל רגע,